מנגיסטו, אח של השבוי בעזה, אברה מנגיסטו. אנחנו רואים ששנתיים עברו, ואח שלי אברה עדיין נמק בכלא, ואנחנו רואים שלא נעשים ולא ננקטים שום צעדים בשביל להחזיר אותו הביתה. אברה! חי! אברה! חי! אברה! חי! אברה! חי! ביבי, תתבייש! אנחנו לומדים עם הזמן שבלי לחץ ובלי רעש שום דבר לא זז. יא מפקיר! יא מפקיר! ראש ממשלה מפקיר! ראש ממשלה מפקיר! ואנחנו מקווים שבאמת ראש הממשלה יראה שיש פה משפחה כאובה, משפחה דואגת, ושואלת מה קורה לבן שלנו. אברה חי! אברה חי!